אוקיי, שלום לכולם, אנחנו נמצאים במועד אפריל 24, פרק אנגלית ראשון, שאלה מספר 1. אוקיי, The brown pelican, a seabird found in North and South America, catches fish below the of the water. אוקיי, אז בעצם מדברים איתי פה על איזושהי ציפור שתופסת דגים, ושואלים אותי מה מתאים מתחת משהו, אוקיי? אז בואו נתרגם את המילים שלנו ונראה מה הכי מתאים לנו. אז vision זה חזון או ראייה. האם זה מתאים לנו שהיא תופסת דגים מתחת לראייה של המים? אז כמובן שלא, התשובה הזאת נפסלת. surface זה פני השטח. האם מתאים שהיא תופסת דגים מתחת לפני השטח של המים? אז כן, וכמובן שזאת התשובה הנכונה שלי. אינדקס, בואו נתרגם את המילים הנותרו. אינדקס זה מדד, גם לא מתאים. ואורדיל זה ניסיון או מבחן. מבחן. אוקיי? ובאמת אנחנו רואים שהתשובה היחידה שמתאימה זה תשובה מספר 2. שיהיה המון בהצלחה.